ערב פסח, אצל סבתא בבית, האורחים עדיין לא הגיעו. ברק מתגייס ביום שלישי, מור נוסעת לאנגליה. די, אלמה, חצי אבא, איך יום וזום על החסי סבתא, שהרגילה בקודש, אחראית על כל ההכנה. קיבלנו בחר באותן נקידת מכל העמים בשבת ומועבקות שלך בעבר ברצון ובשמחה ובשמחון מלחמתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת בישראל והזמנים. אמן.
במצרים, הרי אנו, בנינו, בני בנינו, שעובדים היינו לפרעה במצרים. ואפילו כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו שנים, כולנו יודעים את התורה, שצבא עלינו לספר ביציאת מצרים. לא, הוא אתה, מי זה? אתה לא יודע לשאול. אתה, מה הוא זה? מה זאת? ואמרת עליו, זה לא יודע שתקציר את כל הדונה ממצרים, מבית עבדים. אוקיי, רק קוראים שאינו יודע לשאול? שאינו יודע לשאול. את פתח לא פחת, עד פתח לא שנאמר, והגעת לבניך ביום ההוא, לאהוב. בעבור זה עשה את אדוני לי ושאתי ממצרים. בעבור זה לא אמרתי, אלא בשעה שמצא ומראו מונחים לפניך. וממשיך? תחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו, ועכשיו קרבנו המקום לעבודתו, שנאמר, ביום על יהושע אל כל העם, כה אמר אדוני אלוהי ישראל, בעבר הנאה ישבו אבותיכם, עתו לישראל, ברוך הוא. שהקדוש ברוך הוא חישב את הקץ לעשות, כמו שנאמר, כמה שנאמר לאברהם אבינו בברית בין הבתרים, שנאמר, ויאמר לאברהם, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ, בארץ לא להם, ועבדו ועינו אותם 400 שנה, וגם את הגוי אשר יבוא. שני, דן! לא חזר. תיקומן בחנוכה אנחנו עשינו זמן לפסח. בחנוכה. היה
כבר היה. בוקר אחד, פתאום